שלום, הייתי בישיבת מועצת הרבנות הראשית שדנה בשאלה של הסכמי קדם נישואים. הביאו לפנינו הרבה מאוד סוגים של הסכמים. כשאתה רואה אותם, אתה מבין שהם דוחפים את האנשים לגירושין. אז זה נכון שיש בודדי בודדים שמאגנים את נשותיהם, אבל זה לא מגיע אפילו לעשירית האחוז. ובגלל זה לא צריכים לעודד את כולם להתגרש. יש הרי מגמה בעולם לעודד אנשים לא להקים משפחה, או להקים משפחה חדשה, או משפחה עם מין אחד, או משפחה חד-הורית. ממש לא. אנחנו בעד לעודד אנשים להתחתן, ולשמור על הנישואים, ולאהוב, ושלום בית, וזה מה שמביא שכינה. זה מה שבונה בית מקדש. אנחנו בעד הכתובה שהחזיקה מעמד אלפי שנים וניצחה, ולא בעד הסכמים חדשים שאתה לא יודע מה אחר איתם. אז חכם עיניו בראשו. לדעת, להמשיך בדרך אבותינו ולנצח.